כל היתר שעדיין אוכלים בחוץ, הצטרפו לאט לאט. יש לנו כמה שינויים, על אחד מהם כבר אמרתי. כבוד השופט ריבלין הודיע שהוא חולה, ולצערנו, הוא לא יוכל להשתתף במושב הזה. אני אתן כמה דברי פתיחה, ואז אנחנו נעבור לארבע הרצאות שיש לנו, ולאחר ההרצאות האלה יהיה לנו פאנל של מומחים, כפי שעשינו במושב הראשון. אז כמה מילים על זכות העובר לחיים, דיון בזכות העובר לחיים, כולל בחובו הייתי אומרת סתירה פנימית, האם לעובר יש זכות לחיים? זאת שאלה. אין מחלוקת, שהעובר הוא לא אדם. על פי חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, זכויות מוקנות לאדם מרגע לידתו, ואין, ולפחות מהבחינה הזאת עולה שאלה איזה זכויות או איזה מעמד יש לעובר, בין אם, בפרט אם הוא עובר בר חיות, החל משבוע 24, 26 ומעלה. יחד עם זאת אנחנו יודעים, על פי החקיקה הקיימת, ההגנה על שלום העובר שזורה בכל החקיקה הישראלית. הריגת עובר היא עבירה פלילית כמובן. בשורה של חוקים מעוגנת ההגנה על שלום העובר ובריאותו, חוק הפונדקאות, בחירת מין הילוד, לפי חוק הסכמים לנשיאת עוברים, אישור הסכם ומעמד הילוד, נקבע כי אישור לנשיאת עוברים יאושר אם יתקיים בין היתר, כי לא קיים חשש לפגיעה בבריאות האם הנושאת או בשלום הילד שיוולד, והנה ההגנה המשפטית על עובר אף שאינו אדם. חוזר מנכ״ל משרד הבריאות 2105, ברירת מין הילוד באבחון גנטי טרום השרשתי, מתיר לוועדה הארצית לאשר את ברירת מין הילוד בהליך PGD, אם שוכנעה בין היתר כי קיים סיכון ממשי וניכר לפגיעה מהותית ומשמעותית בבריאות הנפשית של ההורים או אחד מהם, או של הילד העתיד להיוולד, אם לא יבוצע ההליך המבוקש. הנה לנו ההגנה על עובר והמעמד של העובר במשפט הישראלי, על אף שאינו אדם. ההגנה על שלום הילוד הפוטנציאלי, ומי ששמע פה את אפרת, אז אני לא אנקוט בהגדרה שהיא נקטה של אדם או יילוד היפותטי אלא פוטנציאלי. אז ההגנה על שלום הילוד הפוטנציאלי באה לידי ביטוי בהסדרים ובמגמות למניעת הולדה. הולדת עובר עם מום, כך בפעילות דור ישרים שכולנו מכירים אותה במגזר החרדי למניעת הורשת מחלות גנטיות, הביקוש הרב ששמענו בחברה הישראלית הפרונטלית לסריקות, בדיקות גנטיות, טרום-הריוניות, למניעת הולדת של עוברים בעלי מומים. ההסדר הייחודי המתירני בחוק הישראלי לשיבוט עוברים ומחקר בתאי גזע עוברים, ריבוי טיפולי הפריה חוץ-גופית בארץ, כפי שראתה לנו דוקטור ב', ושימוש בטכנולוגיות משולבות של הפריה חוץ-גופית, בדיקות גנטיות של הקדם עובר לבחירת הילוד. כך גם בנושא הסדרת הפרקטיקה לבחירת מין הילוד. המושב של היום ידון בסוגיה של wrongful life cases, בהם נולד ילוד במום, מום שניתן היה לאבחן טרם לידתו או טרום הריון, ושהאבחון נמנע ברשלנות רפואית, מצבים שבהם הילוד מעלה טענה של טוב מותי מחיי, הסדר הפסקות הריון בחוק העונשין שאינו אוסרני במהותו, מתיר הפלות עקב מום בעובר. המשפט הישראלי כפי שנראה מאפשר לתבוע תביעת נזקי גוף לפיצוי על נזקי לילוד בחיים במום אבותי במסגרת תביעת הולדה בעוולה, ועל כך ידברו אנשי הפאנל. אבל אנחנו נתחיל עם ארבע הרצאות, אחת של פרופסור אוריאל אלחלל וביתו ירדן אלחלל,
שידונו בזכות העובר בוועדות להפסקת הריון. הרב אודי רט מפוע שידון בניתוח קיסרי בכפייה. ראי צלים ידון בהשפעה של מערכת המשפט על ההתנהלות בחדרי לידה. ופרופסור שלי מזעקי שיתאר, כפי שהוא אמר לי, את הגהנום בפרקטיקה הרפואית בנושא הזה. אז אנחנו נפתח עם פרופסור אוריאל בן חלב והביטחון.